נראה שהרשלצים ממש בקטע של באולינג. עובדה, רק החודש הם חיפשו באיזי באולינג 4,075 פעמים. לעומת זאת, תושבי נהריה, שחיפשו רק 457 פעמים, כנראה פחות בקטע. עוד פעם. בכל חודש 1,700,000 ישראלים מוצאים באיזי בדיוק את מה שהם מחפשים. הצטרפו עליהם. גם אתם, נהריה. איזי, כל מה שסביבך. הורידו את האפליקציה.